mouse, cause I'm an albatross. But fuck that little mouse, cause I'm an albatross. חברים, כאן ספארקינג רויאל ואנחנו בעוד סרטון של קלאש רויאל. אז היום חשבתי לעשות משהו שונה, כאילו לא לשחק סתם דק כי זה משעמם. אז נלך לטופ העולמי ופשוט ניקח משם דק, כאילו נדפדף, נגיד זה, אוקיי? אבל אני לא אסתכל. עוד, הנה. לקחתי, יצא ונעשה באטל, אוקיי. ג'יינט, אני מכיר את הדק, אני מכיר. אוקיי. זה דק שאני מכיר. פרבולוג והערוץ שזה נראה לי תמות. לא, אני מחטיא. איפה, נפלתי. מסקטיר. אוי, נראה לי מספיק זאפ. אוי, זו הייתה תקופה כושלת. מצאתי את הגובלינים, יפה. עכשיו אני... מה נראה לי הוא עושה סייקל? האם הוא ישים עוד משהו? וואו, שם גם ולקר. אוקיי, הורדתי לו מלא. נשים פה לוג. מיניונס. הוא הולך לעשות מלא דמג'. וואו. אוקיי, הוא כיף אותי ואני בלי אליקסר בכלל. וואו, טוב, אולי אני צריך לעשות משהו. באוברטיים אני הולך לפרק לו את הצורה. אולי אפילו נשלש, נשים ג'יינט. אוקיי, נשים סקלטון סתם בשביל הסייקל. נשים עכשיו פיירבול. לוג. מיניונס, ואני מוכן עם זאפ. מה הוא שם? פרינס. אוקיי. כן, ואני מוכן עם עוד ג'יינט. זאפ על הווילץ'. לוג. מיניונס. וואו. יאללה. נו. יש. גוד גיים, אוקיי. אני חושב שנעשה עוד משחק. טוב, נו, יאללה. עוד משחק. 3 קאון. וואו, אני די שמח שהם עשו את זה שזה יביא עכשיו גם קאון אליך מהצ'אלנג' כאן, כי זה גם לא מבזבז גביעים אם נגיד אתה מפסיד. נתחיל עם הסקיטיר. וואו, אוקיי, יש שלב ואין לו בכלל בניין. טאוורס, אוקיי. זה יהיה קצת בעיה, לא הכי גדולה, אבל לא אכפת לי כרגע מעליו. אוקיי, מעולה. וואו, אנחנו עושים לו מלא דמג'. רוצה לשים מוסקיטיר. טוב, אני אשים מיניון. אוי, לא. פיירבול, פליז תגידו לי שהחטאתי. אוקיי, עצרת הכל, מעולה. אז אנחנו מובילים כרגע ב-1100 דמג'. אני מחכה שהטומסטון
אוי, זה הבעיה, אין טאוור, בדק אני אשים זאפ. נשים סקלטון. אוי, סקלטון זה טובות. טוב, לא. שים את זה, ולוג פרדיקט, לוג. באמת. לא, הוא לא יגיע. נכון. וואו. מיניונס. וואו, לא, זה מלא דמנט. אוקיי. הכל טוב. אנחנו מובילים, עוד מכה. יש, אוקיי. הוא ישים בגב מיניון, אני מוכן עם הסקלטון. וואו. זה וזאפ. מה? הוא עוד לא מת. המוסקיטי עכשיו תגיע לבלון. לוג. וואו. הוג, מיניון, סקלטונס. אני מקווה שננצח בהתקפה הזו. עוד מכה. פיירבול וזאפ יספיקו? זאפ. אוקיי. וואו. טוב, הלך עליי. פיירבול. הלך עליי. טוב, ניצחנו במשחק אחד משהו. אוקיי, זהו. וואו, גוד גיים. אוי, טוב, לא נורא. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. תנו סאב, תנו לייק, ויאללה ביי.